Kululu. It's a beautiful dance of Sagi Azran. We're going to do it with right on the line. Open mind, 3, 4, cha-cha-cha, cha-cha-cha. Sway to the side, cha-cha-cha, back to cha. Both hop, cha-cha-cha, right hop, 1, 2, 3. Open cross, side to side, from beginning go. אחת לפנים, סיבוב בצ'ה-צ'ה-צ'ה. משקל צ'ה-צ'ה, לאחור צ'ה-צ'ה, קופצים על שתיים. שב, דלג, צ'ה-צ'ה-צ'ה, דרוך, דלג, תימנית, פתח, סכל מצד לצד, סיבוב בשתיים, שלוש, ארבע. Short transition, we're gonna start with right to the right, diagonally to the center. Side, close, sway, and back, four. Here we're gonna start the chorus. Right and right and right and right, left and left and left and left. Box and pivot, now we go inside. Side behind cha-cha, side behind cha-cha. Cross, 2, 3, 4, right, back, both, up. נעשה את זה שוב. סבסוב בימין, 3, 4, על שמאל, 3, 4. ריבוע וציר, עכשיו להיכנס. כתף ימין. צ'צ'ה, כתף שמאל, צ'צ'ה, החוצה 2, 3, 4 לאחור, והופ, שוב. הריקוד יתחיל מההתחלה בפעם השנייה, החלק הראשון נרקד רק פעם אחת, הפזמון תמיד פעמיים. אחרי שהריקוד נרקד פעמיים, קטע מעבר נוסף על קו המעגל. צ'צ'צ'ה, סיבוב לשמאל, צ'צ'צ'ה, סיבוב לימין, משקל ושלוף ימין, כפיים, 2, 3, 4. Cha-cha, turn to the left. Cha-cha, turn to the right. Sway and kick with right. 1, 2, 3, 4. We're gonna do again the chorus. At the end, just raise up your hands. Enjoy the dance. חושב עלייך מתוקה שלי, התאהבתי, התלהבתי, וכמה טוב לי שאת כאן איתי, גם כשרע לי, גם כשקר לי. חושב עלייך מתוקה שלי, התאהבתי, התלהבתי, וכמה טוב לו שאת כאן איתי, גם כשרע לי, גם כשקר לי. דקה, את עונה, גם את חסרה לי. כולו לא איזה לילה, היא עושה לה מה שבא לה. בואי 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 הביתה, אל תגידי לא אמרת. כולו לא איזה לילה, היא עושה לה מה שבא לה. רוקדת בחלום שלי, מחושפת, מאפנטת, ויש לך יופי שכובש אותי, לא עוזב אותי, אין בי שקט. את הזמן, היא סימן, אם את אותי אוהבת. כולו לא עושה לילה, היא עושה לה מה שבא לה.